יש חוסר מאוד מאוד גדול בעזרה וסיוע לאנשים במעגלים הרחבים של הטראומה. אחד הדברים שהכי מאפיינים את הישראלים בעולם זה הרוח שלהם והחוסן שלהם. 7+ זו יוזמה מיוחדת ביותר, שהבינו מאוד מהר אחרי 7 לאוקטובר, שיש מעגלים רבים של נפגעים שהם לאו דווקא נכנסים לתוך הקטגוריה של מה שהממשלה החליטה שזו הקטגוריה זכאית לסיוע. הקשר שלנו עם 7+ נוצר בעקבות הצורך במטפלים שיתנו מענה רגשי, בעקבות כל מה שהילדים עברו וחוו ב7 באוקטובר. חברה טובה שלי שנרצחה, בר תומר, זיכרונה לברכה, אז המשפחה שלה מקבלת סיוע, שזה מדהים, אבל זה לא הגיע לחברים, וזה בדיוק מה שהיה חסר לי. אתה חוזר ואתה עומד מעל קבר, שבתכלס הוא כנראה ריק. אצלי זה יותר פגש אותי ברצון לקום בבוקר, רצון לעשות דברים בסיסיים שפתאום לא הכרתי את עצמי כל כך. אם פעם כל הנושא של מישהו חטוף, נהדר, היה משהו מאוד מאוד מינורי, שכל המדינה ככה הסתובבה סביב גלעד שליט או סביב משהו כזה, פתאום יש מאות, וסביב המאות האלה אלפי אנשים שמתמודדים עם הנושא של נהדרות, של אבל עמום, של שאלה מה קורה ליקירים שלהם. פה נכנסת הגבורה של אנשי המקצוע, שחייבים להתייצב עבור האנשים האלה. מטפלים מאוד מאוד טובים מהשורה הראשונה, 400 מטפלים מעולים, בכירים, מנוסים בתחום הטראומה. עמותת 7+ היא לכל ישראלי שנפגע בטראומה. נותנת מענה לכל המגזרים, לא משנה מה הדת שלך, מה הלאום שלך. 7+ נתנו לי את הלגיטימציה להבין שאבל הוא לא רק של המשפחה, הוא גם של החברים. ולהחזיר אותי למעגל של העבודה. הרצון לקום חזר. אותה ילדה שישנה עם אבא שלה חזרה לישון בחדר. אותו ילד שהיה צורח כשהיה שומע את האזעקה, למד טכניקת טיפול כזו שממש ממש עזרה לו. הם מומחים לטראומה. אני שמחה על השיתוף פעולה, זה באמת כאילו מהלב שלי. לדעתי זה היה הצלת נפשות. הצלחנו לכרוך את הכוח האדם המקצועי מהקליניקות הפרטיות שמפוזרים ברחבי הארץ. נתנו להם יכולת והזדמנות לתרום שעות טיפול במחיר מסובסד ממחיר הקליניקה הרגילה שלהם, כשהמטופל משלם מחיר סמלי, ואנחנו כעמותה משלימים להם את הפער. אנחנו עמותה בלי בירוקרטיה גדולה, הכל מאוד מקצועי, מאוד ממוחשב, מאוד הייטקי, שחוסך לנו המון כוח אדם, ולכן הכסף שאנחנו מקבלים הולך רובו ככולו ישירות לטפל במטופלים ובמשפחות. התרומות שנתנו לנו עד היום אפשרו לנו להציל משפחות. מי שמשקיע, מעבר לזה שהוא יודע שאני שמתי כך וכך כסף, אז הצלתי עוד אדם, אני חושבת שהוא יכול לדעת שהוא תומך ישירות בחוסן של מדינת ישראל. אל תשכחו שיש אנשים שנתקעו, יש ילדים שנתקעו, ובגלל זה הם חייבים את 7+.